מאחוריי מוקם מרכז צעירים חדש של רמת נגב. המרכז הוא מקום שאמור להיות בית לכל יוזמה וצורך של הצעירים ברמת הנגב. המקום הזה הוקם בעקבות רצון של אנשים במקום כאן, במועצה, להחזיק ולשמור על הצעירים של רמת הנגב בבית שלהם ברמת הנגב, לאפשר כאן גם מקומות בילוי, גם תרבות וגם לתת מענה לכל תחומי העניין, בין אם זה סדנאות שנוגעות לקריירה, ללימודים אקדמיים וכל מה שיוצא בזה. הצעירים שמכירים את המקום כרגע הם חבר'ה מקומיים כאן מרמת הנגב, מכל מקום, מקיבוץ רביבים, משאבי שדה, מתללים, שדה בוקר, מהשלים ועוד אנשים שמזדמנים לכאן. טוב, בגדול האווירה שאנחנו רוצים לצבור פה זה אווירת זולה מדברית, ככה ספסלים, כמו שאתם רואים, ספסלים מתקפלים, מזרונים מסביב, פינות ישיבה, נרגילות. הרוח טובה, תהיה פה במה גדולה, שנוכל להרגיל על ההופעות גם בחורף. הבר, אנחנו נחליף אותו, יהיה פה בר יפה. אנחנו מחפשים כרגע מי ש... עוד פעם, כל הרעיון של המקום זה שיפעילו אותו ויצרו אותו אנשים מהמקום. אז אני לא רוצה לבוא ולצייר בעצמי גם, כן, לא יודע, אבל נגיד אם מישהו רוצה לבוא לצייר פה עכשיו ציור גדול, מחפשים את הבן אדם שיעשה את זה, אז בקיר הזה אמור להיות ציור גדול, וכאן אנחנו רוצים שיהיה קונספט כזה של אלבומים ופוסטרים של מוזיקה ישראלית, של מאיר אריאל, של להקת גזוז, לא יודע, כל דבר הכי הזוי שככה... ויהיה כזה אוסף יפה, וכאן אנחנו מצווה בלבן, ואולי, ונוכל, כנראה, לפי התוכניות, נוכל להקרין פה סרטים, מצגות, עוד פעם, שהמקום הזה יוכל לשמש לפלטפורמה כמה יותר שיותר רחבה, לכל יוזמה שתהיה פה לחבר'ה באזור. בתור התחלה יופעל במתכונת של סופי שבוע, חמישי, שישי ושבת. בימי חמישי בערב אנחנו מכוונים להפעיל את המקום כמה שיותר בצורה של פאב בהופעות. בימי שישי הכוונה היא לפתוח המתכונת של חומוסייה, דבר שלא קיים כרגע מבאר שבע ועד אילת, ועל הנקודה הזאת אנחנו מתכוונים להתיישב. ובמוצאי שבת המקום יופעל בצורה של פאב. כשבכל שאר ימי השבוע המקום יהיה בית לפורום צעירים, על כל מה שמשתמע מזה, מפגשים של הפורום, סדנאות שמועברות, בתוך ניסיון לענות על כל צורך שיעלה מתוך הצעירים של המועצה. וזה בצורה של סדנאות, הרצאות של אנשים בנושאים מגוונים שאותם ניתן יהיה להביא, והשמיים הם הגבול. ככה אנחנו היום בערב מאוד מיוחד בפתיחה של המרכז צעירים האזורי לצעירי רמת נגב. ערב טוב ליישוב גילים! זה היום התרגשות גדולה, אתה יכול לראות כאן בקרב הרבה צעירים שנמצאים כאן ועומלים רבות שהערב הזה יצליח, התרגשות באוויר מאוד מאוד מורגשת. פתיחה חגיגית, היום הבאנו את טל פרידמן והחתולים השמנים להופעה. מה שלום הלול פה? בישוב? פתוחה לכל תושבי האזור, שאנשים יכירו את המקום הזה, יכירו שזה הולך להיות מקום חדש, ככה מרכז לתרבות, בעיקר לצעירים. בעצם מה שהולך לקרות פה אחרי שהצוות הקמה יסיים בנובמבר, זה שהמקום הזה עובר לידיים של צעיר או צעירים מהמועצה. מה זה אומר? אנחנו פותחים הזדמנות עסקית, יזמית, בשביל אנשים שרוצים לבוא ללמוד איך לתפעל מקום כזה, להרים פאב, לקיים אותו, להביא לכאן יוזמות, לשתף כמה שיותר צעירים מהאזור, יהיה מכרז. הצוות ניהול עוד לא ברור, כנראה יהיה כמה אנשים. אבל ההזדמנות פתוחה לכל צעיר ברמת נגב שרוצה
ינהל אותו שנה, שנתיים, שנה שאחרי זה יתחלף, עוד בן אדם, עוד כמה אנשים, זה ככה, המתווה עוד לא לגמרי ברור, אבל בגדול ינהלו אותו צעירים, זה יוחזק על ידי צעירים ולמען צעירים.